פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו, תבורכו מאוד, עם ישראל יבורך מאוד. הקדוש ברוך הוא, יהיה לו ברכה מעם ישראל, יהיה רצון שיהיה ברכה גדולה והצלחה גדולה. במיוחד הבחירות שיהיו מחר, אנחנו נדבר היום על ההלכות שקשורות לבחירות. יש חושבים פוליטיקה, תכף נראה שזה לא פוליטיקה, אולי זה גם פוליטיקה, אבל יש הרבה מצוות שקשורות לדבר הזה, נדבר על זה בהמשך. קצת מהפרשה, גם קצת קשור למה שדיברנו. יש פסוק בסוף הפרשה בכי תבוא, שם כתוב פסוק שהזכרנו אותו פעמים רבות, אבל הפעם נזכיר אותו בהמשך אחר, ולא נתן השם לכם לב לדעת ועיניים לראות ואוזניים לשמוע עד היום הזה. הכוונה זה סוף ה-40 שנה, שנת ה-40 שנה. לא רק שנת ה-40 שנה, אומר רש"י, זה היום שבו נפטר משה רבנו. כן, ביום שבו נפטר משה רבנו, עד אותו יום, השם לא נותן להם לב לדעת ועיניים לראות ואוזניים לשמוע. זאת אומרת, הם חיים, הם בגלות 40 שנה במדבר, יש להם עיניים והם לא רואים. איך יכול להיות? איך יש לאדם עיניים והוא לא רואה? זה שהוא ישן. הגלות היא כמו שינה. איך יודעים את זה? יש פסוק אומר, בהפטרה, קומי אורי כי בא אורך. וכבוד השם עלייך זרח, כי הנה החושך יחסי ארץ וערפי לאומים, ועלייך יזרח השם וכבודו עלייך יראה. מה הכוונה? חושך ממש על אומות העולם ואור ממש בישראל? לא זה הכוונה, יש מציאות לפעמים, אנחנו אומרים, בן אדם עליך נרדם, קום ככה, יש אנשים הולכים, אבל רדומים. יש, התעוררי, התעוררי, קומי. יש מצב שבו אדם מתעורר. גאולה נקראת להתעורר. כל אחד יודעים מלמד אותנו. כל פסוקי ירמיהו, ישעיהו מלמדים אותנו. התעוררי, התעוררי, קומי, שבי ירושלים. תפתחי מוסר צווארך. עם שהוא בגלות הוא רדום. מאיפה אנחנו יודעים את זה? יודעים את זה מחוני המעגל. כולם מכירים את הגמרא המפורסמת. על הפסוק שכתוב, שיר המעלות בשוב השם את שיבת ציון, הנה כחולמים. אומרת הגמרא, כל ימיו של חוני היה מצטער על מקרא זה. וכי איקה מן דניים 70 שנה? יש מציאות שאדם יושן 70 שנה? אתה אומר, הגלות היא כמו לישון. אדם, מה ישון? אנשים הלכו, הסתגלו, קמו, זה. לא, זה כמו שינה. אתה לא רואה כלום. יושן, דמיונות, חלומות. כשאדם נגאל, הוא מתעורר. אז מקשה חוני המעגל יכול להיות אדם רדום 70 שנה. הגמרא מספר את הסיפור, איך הוא הולך. וכשהוא קם, אחרי 70 שנה, הוא מגיע לבית המדרש. בבית המדרש, הוא רק נכנס, אומרים כל הלומדים, פלא, נהירין שמטת כבימי חוני. כל התורה פתאום מאירה להם. קומי אורי, פתאום התורה מאירה להם. כל קושיה יש תירוץ, כל זה, הכל רץ להם. מה קרה? מה, חוני בא לפה? בא חוני אומר, כן, זה אני. אבל לא יכול להיות, חוני כבר נפטר. הם רואים את חוני, הם מרגישים שהכל מאיר להם, אבל הם לא, אומרים לו, זה לא אתה, לא. ומול העיניים שלהם, הם מרגישים, אומרים לו, זה לא אתה. זה מה שנקרא, עיניים פקוחות, עיניים להם, ולא יראו. זה גלות. גלות זה עיניים להם ולא יראו. יש מציאות של אנשים שהם עיניים להם ולא יראו, זה גלות. זה הסיפור של חוני. ומאידך, יש סיפור אחר. יש גאולה, התעוררי, התעוררי, קומי, שבי ירושלים, קומי אורי, כי בא אורך.
וזה הפסוק פה, שאומר, ולא נתן השם לכם לב לדעת, ועיניים לראות ואוזניים לשמוע עד היום הזה, אומר רש"י, שמעתי, שאותו יום שנתן משה ספר התורה לבני לוי, כמו שכתוב, והתנה לכהנים לבני לוי, זה כתוב בוילך. וילך זה יום פטירת משה. שם כתוב, בן 120 שנה אנוכי היום, לא אוכל עוד לצאת ולבוא, ואז הוא כותב את ספר התורה, והתנה לכהנים בני לוי. באו כל ישראל לפני משה, אמרו לו משה רבנו, אף אנו עמדנו בסיני וקיבלנו את התורה, והתנה לנו, מה אתה נותן דווקא ספר תורה לבני לוי? ויאמרו לנו יום אחר, זה תורה רק של שבט לוי, לא של עם ישראל. ושמח משה על הדבר. ועל זה עוד אמר להם, היום הזה נהיית לעם. איפה כתוב היום הזה נהיית לעם? תחילת כי תבוא. במילים אחרות, מתחילת כי תבוא עד סוף, וזאת הברכה, נאמר ביום אחד. כל ספר דברים נאמר בחודש, כן? חודש ושבוע, מתחילת שבט עד זין באדר, מתחילת כי תבוא עד סוף, וזאת הברכה, עד סוף, זה נאמר ביום זין אדר, ביום הזה כתוב, היום הזה נהיית לעם, בפרשה כתוב, כן? את היום, את השם אמרת היום, להיות לך לאלוקים וללכת אחריך, והשם ימירך היום, זה הכל באותו יום. מה עוד איזה מצווה שיש באותו יום? יש מצווה מיוחדת שנצטוו באותו יום. יש מצווה לכתוב את התורה ב-70 לשון, וגם ללכת מול הר גריזים והר עיבל. שם יש מצוות, מצווה שבהם אומרים 11 פסוקים של ארור ו-11 פסוקים של ברוך, נכון? כנגד הר עיבל אומרים ארורים, כנגד הר גריזים אומרים ברוך, נכון? נקרא לכם את הפסוק. העם עולה חצי פה, חצי פה, והכהנים והלווים והאהרון עומדים למטה באמצע. תראו איפה זה. הר גריזים זה מה שנקרא הר, איפה שהר ברכה. הכהנים מקיפים את הארון והלווים את הכהנים, הפכו פניהם כלפי הר הגריזים ופתחו בברכה. מה עם הברכות? יש ברכות, יש הברכה, יש שם אחד, הברכה האחרונה, מה היא? ברוך אשר יקים את דברי התורה הזאת לעשותם. פונים כלפי הר עיבל, ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת לעשות אותם. מה זה יקים את התורה? מה פירוש להקים את התורה? אז רגע, בסידור, אנחנו אומרים בברכת אהבת עולם, אנחנו אומרים את זה כל יום בתפילה, תשימו לב לזה, כן? ברכת אהבת עולם זה ברכה ללמוד תורה, נכון? לימדת את אבותינו חוקי חיים לעשות רצונך בלבב שלם, כן, ריבונו של עולם, תלמד גם אותנו, כן, תכוננו, אבינו אב הרחמן וכו'. והאר עינינו בתורתך, ודבק לימון עצבתך. אנחנו מבקשים בינה, ותן בליבנו בינה, ללמוד, להבין, להשכיל, לשמוע, ללמוד או ללמד, לשמוע ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה. מה זה? יש לך ללמוד, ברור. ללמד, גם ברור. לשמור, זה לא תעשה. לעשות, עשה. מה זה לקיים? מה פירוש של לקיים? אם אתה עושה ואתה שומר את מצוות עשה, רק קיימת את התורה. אז לקיים זה משהו מיוחד. לקיים זה מה שכתוב, ברוך אשר יקים את דברי התורה הזאת לעשות אותם, או חלילה לא יקים. אומר הגמרא בירושלמי, וכי יש גמרא תורה נופלת, מה זה להקים את התורה? כן? מסביר רבי שמעון בן חלפתא שמדובר במצווה שעוסקת עם ראשי הציבור, כן? שהם מקיימים את התורה בישראל. לגמרא מביאה שם דוגמה על מלכות, על מלך.
שכתוב על יושיהו, שהוא בא אחרי תקופת אחז, אחרי תקופת עמון, רואה שעם ישראל, המקדש מרוסק, אין בתי כנסיות, אין בתי מדרשות, אין ישיבות, אין תלמודי תורה, אין דף יומי, אין חוק לישראל, אין כלום. על הדבר הזה קרא המלך יושיהו את בגדיו ואמר, עליי להקים. ואז הם שיפצו את המקדש, כן? ואוסף עליו את כל זקני יהודה וישראל, והכהנים והלוויים וכל העם למקטון ועד גדול, קורא באוזניהם את ספר הברית, וקוראת איתם ברית ללכת אחרי השם, לשמור את מצוותיו, את עדותיו, את חוקותיו, וחולה ונפש. בקיצור, עושה אספות בעם ישראל, מחזק את ליבם של עם ישראל. להקים את, זה נקרא להקים את התורה. כן? מוצאים את העבודה זרה, מחזקים בית המקדש, עושים קורבן פסח כהלכתו. זה נקרא להקים את התורה. להקים את התורה זה לא שאני לומד, אני לעצמי לא שומר תורה, אלא כל מי, כל מלך, כל מלכות, כן, שעושה את הדבר הזה, כל מלך, שהדבר הזה נקרא מלך. אומר הרמב"ן, לא רק מלך, כל מנהיג, כל פוליטיקאי, כל חבר כנסת, כל שר, כן, למד ולימד ושמר ועשה, והיה סיפק בידו להחזיק ולא החזיק, אדם למד, לימד, שמר, עשה, קיים את כל התורה כולה, רק מה? היה לו אפשרות גם להקים את התורה. דיינו לחזק את העם. ולא עשה, הרי זה בכלל ארור. חס ושלום. כך כותב הרמב"ן, ידרשו בהקמה הזאת את בית המלך והנשיאות, שבידם להקים את התורה, בידם מבטלים אותה. ואפילו היה צדיק גמור, במעשה, והיה יכול להחזיק את התורה ביד הרשעים, הם מבטלים אותה, ולא עשה, הרי זה ארור. הנשיאות זה לא המלך. נשיא זה נשיא, יש נשיא ויש מלך, נכון? יש ראש גלותה, יש נשיא, יש הרבה מדרגות. הדוגמה הכי מפורסמת למי שלא הקים את התורה, זה צדקיהו, שזה הנכד של ישיהו, כן? שהוא כשמו צדיק היה, נכון? והפסוק אומר עליו, היה עשרה בעיני השם. למה היה עשרה בעיני השם? היית מלך, הייתה לך אפשרות. מה אתה? בן אדם עליך נרדם. למה אתה נרדם? לך, דבר עם השרים. השרים שלו זורקים את ירמיהו לחצר המטרה, והוא לא עושה כלום. מי המלך פה? תמלוך, קוראים לזה היום משילות. תמשול. מה אתה נותן לשרים, לבגץ, ללדע לשלוט עליך? תשלוט, אתה מה, תתן לכל מיני פקידים לנהל אותך, זה מה שקרה לצדקיהו, וזה חורבן הבית, זה מה שהחריב את בית המקדש. הוא היה צדיק, צדקיהו, צדיק. אבל תמשול, כן? ועל זה פסוק הזה אומר, כל מי שבידו למחות באנשי ביתו ולא מיכה, נתפס לאנשי ביתו. באנשי עירו ולא מיכה, נתפס לאנשי עירו. בכל העולם כולו ולא מיכה, נתפס לכל העולם כולו. אתה מלך, אתה צדק, אתה יכול, תעשה. אתה נשיא, אתה שר, אתה ראש ממשלה, אתה לא יודע מה, כל תפקיד, תעשה. אומר רבנו יונה, איך אנחנו מקבלים את המצווה הזאת? אתה אומר, אני לא, מה אתה רוצה ממני? אני לא שר, לא חק, לא מזכ"ל, אפילו לא סמנכ"ל. מה אתה רוצה ממני? מה אני רוצה ממך? תקשיב, אומר רבנו יונה. נכון הדבר לבחור אנשי אמת ולחזות מכל העם אנשי חיל לתיתם ראשי השגחה על כל שוק ומגרש משכנותם להשגיח על שכניהם ולהוכיחם על כל דבר פשע ולהתם רע כך אתה מקיים את המצווה של הוכיח תוכיח את עמיתך כך אותו רבן יונה בשאר התשובה במילים אחרות אם אתה ממנה אנשים שעושים טוב בעם ישראל הרי אתה שותף במצוות ברוך אשר יקים את התורה הזאת. זה מצווה, יש מצווה חשובה. למה? כשאתה שם, אתה בוחר אנשים טובים, אז הם עושים הרבה דברים טובים. יש רווחה, מצווה צדקה, עושים אותה כמו שצריך, נכון? לא שכל אחד נתן למקורבים שלו. זה מצווה, מצווה חשובה.
יש, אמרנו, ישיבות, יש כשרות, יש משרד החינוך. אתה נותן כוח לשר להקים את התורה או להפיל את החשב שלו. כן? זה, לא רק זה, כן? יש הרבה דברים שאישי ציבור יכולים לעשות, חוץ מהדברים האלה שהם נוגעים ישירות לקדושה. שבת, זה, יעבדו בשבת ברשות הרבים, לא יעבדו בשבת. איזה חוקים? יש גם דברים שקשורים לחיים. נותנים, מותר לתת נשק לאויבים, או אסור. שולחן ערוך אומר שאסור. שולחן ערוך אומר אסור, הפתת להם ברזל, שם יעשו ממנו נשק. לא שם יהרגו ישראל, שם יהרגו את האחים שלהם. אתה תספק להם נשק שיהרגו את האחים שלהם. כל שכן, לא ספק להם נשק שיהרגו את ישראל, זה הלכה בשולחן ערוך. מה זה שנה מלכות שבת? ואם אתה בוחר אדם שנותן להם נשק, אתה שותף. אם אתה יושב בבית ולא עושה, גם נדבר על זה תכף. יש עליך חובה לדאוג לפי יכולתך, שלא ימסרו נשק לאויבים, שלא יתנו חלקים מארץ ישראל לאויבים, לא תכונן. כן? שצהל יגיב על ירי קסאמים, לא יגיד, נו נו נו, נגיב את הצורך. יש, זה אחריות שלך. זה יכול להיות שאלה של חיים. אתה בהצבעה שלך יכול להוסיף חיים, או חייב להשבת בשקט. יש גם נושאים שקשורים לחומריות. למשל, כן? בונים כביש. תגיד, מה אכפת לי מכביש? כביש זה מציל חיים. בונים בתי חולים, זה מציל חיים. מוצאים מקורות תעסוקה, זה המדרגה הכי גבוהה בלכות צדקה. אם אתה שותף למלך שעושה את זה, למלכות, לנשיאות שעושה את זה, לשלטון שעושה את זה, הרי קיימת, ברוך אשר הקים את התורה הזאת. כל הדברים האלה הם מצווה. כותב המהר"ם מהשך, מצוות. שהולכים אחר הרוב במשהו מגדר מילתא. בין במילה דשמיא, מצוות, בין במשהו תיקון העיר, במילה דאלמה, כן? כי תקנות אלה במילה דאלמה, לצורך הנהגת העיר, חשובות לפני הקדוש ברוך הוא, כי בגלל הדבר הזה ירבה שלום בארץ, ובשמו המיעוט ולרוב ישקוט מדון כי יהיו ישראל, כי איש אחד חברים ומרבים שלום בעולם. הוא אומר, זה הדבר, זה חשוב לפני הקדוש ברוך הוא, שעושים את הדברים בצורה מסודרת, כמו שצריך. זה הכלל. עכשיו להבין, באמת איזה מצווה יש בזה. אז יש, רדב"ז מאוד חשוב, רדב"ז הוא היה אחד מחכמי צפת, היה אב בדין בצפת, כשהאבא עליו השלום היה אומר, אתה רוצה להבין מזה היה רדב"ז? נגיד לך, היה יושב בבית דין יחד עם רבי יוסף קארו, הוא היה אב בדין ורבי יוסף קארו היה חבר בית הדין. הבנת מי הרדב"ז? זה הרדב"ז, יש לו פירוש על הרמב"ם. הרדב"ז כותב, דבר מעניין, בהגדרת מושג מלך. אומר מלך, או אומלך על פי נביא, או שיסכימו עליו כל ישראל. למה הוא אומר את זה? כי אנחנו יודעים שהיו מלכים בתקופת בית שני, נגיד החשמונאים. הם לא מונו על פי נביא, לא היו נביאים בימי בית שני, נכון? אף על פי כן, אומר הרמב״ם, חזרה מלכות לישראל יותר מ-200 שנה. הם הוציאו אותם למלחמה, הם נחשבים, אתה אפילו אומר על זה על הניסים בחנוכה, נכון? אז יש בירור מעניין, כתוב בכמה ספרים, אקרא לכם עכשיו, דבר מעניין, אומר, יש מצוות שום תשים עליך מלך, למדנו, כן? שלוש מצוות נצטבו ישראל בכניסתם לארץ, למנות למלך, להחריד זרעו של עמלק ולבנות בית הבחירה, כן? מה קורה כשאין נביא, אין סנהדרין? אומר הקרן הרוע לאריות, נראה את הדבר תלוי בעם, וכל שקיבלו עליו, עליהם אותו למלך, כמו החשמונאים,
או נגיד כמו יהושע, שאולי היה מלך, או כמו השופטים לפני דוד המלך, שהם לא היו מלכים, נכון? הם לא היו מלכים, אבל הם היו מנהיגים. השופטים בימי בית ראשון, מה זה שופטים בבית ראשון? צריך לזכור, בדרך כלל חושבים שופטים, זה אלה שיושבים בבית הדין, נכון? בראש שלנו, אבל השופטים, תזכרו, מה זה השופטים של עתניאל בן כנז? מנהיג, דבורה, יוצאת, מוציאה את העם למלחמה, נכון? זה מנהיגים שהם, זה לא שופטים ששופטים מי חייב מי זכאי. שמשון, כן? הוא מנהיג את ישראל כנגד הפלישתים. זה לא מלך ממש, כן? אבל זה סוג של מלוכה. אז לא תמיד היה לנו מלך. היו תקופות שהיה מלוכה. היו תקופות שהיה משהו מעין מלך. למשל, יהושע. כתוב על יהושע, כל אשר יאמרה את פיך מות יומת. למה כל אשר יאמרה את פיך מות יומת? מדיני מלוכה, אבל הוא לא מלך. נכון שהוא לא מלך, אבל הוא מנהיג כעין מלכות. מלכות מסוימת, כן? ומי זה תלוי המלכות הזאת? אומר הקרן הורה בעם, מוכיח את זה מירושלמי, שכתוב על דוד המלך, שכל הימים שברח מבני אבשלום, היה מתכפר בסעירה כעדיות. אנחנו יודעים שיש דין לגבי מלך שחטא, שיש לו קורבנות מיוחדים, נכון? אשר נשיא יחטא, ויש קורבן של אדם פרטי, אדם פרטי שחטא, זה קורבן אחר. כשדוד שהומלך נמשך בשמן המשחה, מרד בו אבשלום, ברח דוד לעבר הירדן המזרחי. הוא נחשב מלך או לא נחשב מלך? האם הוא חלילה היה חוטא, היה מביא קורבן כמו אדיוט, או קורבן כמו מלך? נגיד, מצד הקדוש ברוך הוא מלך, מצד העם הוא לא מלך. מלך או לא מלך? אומר הירושלמי, הוא היה נחשב אדיוט, לא נחשב מלך. למה? העם מרד בו. נגיד הרם מרד בטעות, אבל מרד. אז אומר הירושלמי, הוא מביא סעירה כמו אדיוט. אף על פי שנמשך תחילה על פי הדיבור. וכן משמע יפשט את הקרא, שום תשים עליך המלך, דשימת המלך תלוי בעם. כך כותב הקרן נורא. ולכן, אומר הרדבז, מה זה מלך? מלך זה מי שהומלך על פי נביא, או שהסכימו עליו כל ישראל. אז מה אתם אומרים, נתניהו מלך ישראל? לא, זה לא בדיוק מלך. לא לכל דיני מלכות זה מלך. אבל יש בזה בחינה מסוימת של דיני מלכות. כן? צריך להבין. זה לא הכל פוליטיקה. זה לא הכל כרזות. זה לא הכל ספינים. זה לא חולין. יש פה דבר שהוא נוגע למצוות יסודיות. נכון? זה עדיין לא מלכות בדוד, וכולם מתפללים במלכות בדוד, השלמה והאמיתית והנכונה, ואף אחד לא מסתפק בחצי דרך. אבל יש תהליך שנקרא כמו מלוכה. שוב, כמו שהזכרנו את החשמונאים, שזה לא היה מלכות בדוד, הם היו כהנים, את מלכי ישראל, אומר ירושלמי, עד יהוא בן נמשי, נחשב מלך, למרות שהוא לא משבט דוד, הוא לא משבט יהודה. יש נשיאים שבבבל, לא יסור שבט מיהודה המחוקק כבן רגליו. כך כותב הרמב״ם בהלכות סנהדרין, פרק ד' הלכות ג', ראשי גלויות שבבבל, במקום מלך הם עומדים, ויש להם לרדות את ישראל בכל מקום שהם, ולדון עליהם בין רצו ובין לא רצו, שנאמר, לא יסור שבט יהודה המחוקק כבן רגליו. אומר הרב קוק במשפט כהן, קל וחומר שנשיאים המוסכמים באומה, בזמן שהיא בארצה ובשלטונה באיזה מדרגה שהיא, שעומדו בשביל הנהגת האומה, כמו מלכי בית חשמונאי והנשיאים, לא גרועים מראשי הגלויות שבבבל.
הרמב"ם אומר שהגויות שבבבל יש להם דיני מלכות, וכל שכן בארץ ישראל יש להם דיני מלכות. ולכן אומר, זה מה שאומר הרדב"ז, שמלך זה בין אם זה על פי נביא, ובין אם הסכימו עליו כל ישראל. אז יש משהו של ערך רוחני, כן, שכלל ישראל מסכים על מישהו או לא מסכים על מישהו. יש לו ערך. עד כדי כך שהוא יכול להוציא את העם למלחמה. להוציא את העם למלחמה, זה נפשות. זה קורה. מה הסמכות שלו? תגיד, מי יתיר לך? מי איפה אתה? מי אמר לך לצאת המלחמה? שאתה יודע ש... אומר המנחת חינוך בנוהג שבעולם המלחמה זה שם ירחם. כי יש לזה משהו מדיני מלוכה. אבל כמו שאמרנו, לא רק מלך, יש גם כן מדרגות אחרות. למדנו לפני שבועיים, פסוק בתורה, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. כן? מה זה השופטים האלה? אם הכוונה דווקא לשופטים בבית דין, כבר דיברנו מקודם, שמנהיגים גם נקראים שופטים. וכך כותב הרמ"א, בחוש המשפט, סימן למד זין, טובי העיר, הממונים לעסוק בצורכי רבים או יחידים, הרי הם כדיינים, כמו שופטים, ואסור להושיב ביניהם מי שפסול לדין משום רשעה. המנהיג הוא סוג של שופט, הוא צריך לקבל החלטות. אתה בונה פה כביש או פה כביש? על פי מה אתה מחליט? אתה צריך להיות נקי. לא מונע מאינטרסים. לא עושה טובות לבני משפחה שלך. אתה אמור להיות נקי. כך כותב הרמ"א. ואיפה לומדים את זה? יש פסוק בספר עזרא. כתוב שמה, בכל אשר לא יבוא לשלושת הימים, כעצת השרים והזקנים, זה האיסוף שאוספים את כל העם ישראל, אחרי שנחמיה בונה את חומות ירושלים, רוצים לגבש אותם, לחזק אותם, בכל מיני דברים שקשורים לעם ישראל, לשמירת שבת, להבדיל אותם מטומאת האומות, שהיו אבן נישואי תערובת. אז הם אומרים, אנחנו מזהירים, מי שלא יבוא בשלושת ימים, כעצת השרים והזקנים, יוחרם כל רכושו, והוא ייבדל מקהל הגולה. יחרימו אותו. יחרימו את הרכוש, יחרימו אותו. מקשה הגמרא ואומרת, איך אתה יכול? גזל, מי הרשה לך? מי הרשה לך להחרים את רכושו? הוא קנה, הוא עבד, הוא זרע, הוא קצר, הוא חרש, זה שלו, רכוש שלו. מי הרשה לך? כן? מכאן למדו את הסמכות, זה כאין סמכות של מלוכה. הפקר בדין, הפקר. יש מזה משהו מדיני מלוכה. כן? ולכן, גם היום, כתוב בהלכה שמותר לאדם לנסוע בכבישים. חלק מהכבישים שאנחנו נוסעים עליהם, זה הפקעה. איך מותר? בקום המדינה, המדינה הכריזה שכל הרכוש של הערבים נחשב רכוש נטוש, מי שלא נמצא פה, הפקר, זה רכוש המדינה. מי הרשה לך? מותר לגזול מגוי? איך מותר לך לגזול? אסור לגזול מגוי. אתה אומר, מה אתה אומר? אני המושל, אני מפקיר, אני לוקח, אני קובע חוקים, שלי. אתה לא עושה את זה מטעמים של אינטרסים. כך, מושל, ראש הממשלה. ועל זה נאמר, הפקר בדין, הפקר. וככה על פי הלכה. על פי הלכה זה לא נחשב גזל. זה החוק. החוק הזה, הוא חוק שתקף. למה זה תקף? מדיני מלכות. זה לא ממש מלך, לא מלך בית דוד, אבל זה לא או-או, זה לא או שחור או לבן. יש דרגות ביניים, יש נשיאים, יש ראשי גלויות, יש שופטים, יש בתי דינים, יש מנהיגי ציבור, מדרגות כאלה, כמו שאומר הרדב"ז, שזה משהו מסור לכלל ישראל. ומכאן נבין את ההבדל הגדול בין ממשלה שנשענת על רוב יהודי, שיש בה מדיני, מעט מדיני מלכות,
לבין ממשלה, שממשלת על... נסמכת על רוב שאינו יהודי. שזה סתם. זה נחמד אולי. אולי זה מסוכן. אבל זה לא... זה משהו אחר לגמרי. זה סתם, זה כמו... חשלום, מלכים, מלכים של גויים. אם רוב כלל ישראל לא רוצה, אם רוב ישראל לא רוצה, זה משהו אחד. אם רוב ישראל לא רוצה, זה משהו אחר. כמה זה חמור, ממשלה שהיא לא נסמכת על, על יהודים. זה לא מלכות שיש לה, שהיא בדרך למלכות בית דוד. יש עוד סכנה, סכנה במלכים שהם לא עושים את העבודה כמו שצריך. יש פסוק בספר קהלת, אילך ארץ שמלכך נער ושרייך בבוקר יאכלו. זאת אומרת, הם עסוקים בתענוגותיהם. אשרייך ארץ שמלכך בן חורין ושרייך בעת יאכלו. בזמן, לא עסוקים במשתאות, בגבורה ולא בשתי, לא עסוקים בשתייה, לא עסוקים, כן? וזה דבר מאוד חשוב, שמנהיגי העיר יהיו אנשים שנמרצים, לא עסוקים בטובת עצמם וכו'. נקרא לכם מה שכותב, קוראים לזונות תפרטנו, רבי יוסף חיים, ששבוע שעבר הייתה הילולה שלו. אומר, כתוב בהלכה שלא שמים רופא, מלך, מנהיג, שופט, למה? נראה לי הטעם, כי הרופא מתנהג בשעות היום והלילה על פי משפט הרפואה. אין בזמן האכילה, הוא אוכל אוכל בריא. או אם חם, אז הוא לא יוצא, כי זה שלא קרינה של השמש. אם קר, שלא יצטנן. אם יש רוח, הוא מפחד שזה זה, כן? בקיצור, ומלא, אם האדם מתנהג באופן כזה, יישארו צורכי העיר בלתי השגחה. כאשר הזדמן באיזה צורך בעיתים אלה. ובאמת ראוי שהראש המנהיג, המשגיח, לא יעצרהו הגשם והחום, השרב והרעבון והצימאון, היגיעה והתורך, וירוץ כסוס בעסקי ציבור, בכל עת שהזדמן לו עסק בשבילם. אבל אם הוא יהיה רופא שכל הכל מאוד דואג על הבריאות שלו, אוכל רק אוכל טבעוני ושותה רק מים עם בקבוקים מינרליים, מה יהיה? לכן לא שמים רופא שיהיה מנהיג. כללים, כן? והדבר הזה הוא דבר מאוד חשוב. אבל שם יאמר אדם, מה אני אכנס לבחירות? הבחירות, כל אלה שהולכים לבחירות, רודפים אחרי הכבוד. וכך אנחנו יודעים שכל מי שרודף אחרי הכבוד, הכבוד בורח ממנו. כן? יש כתוב בגמרא, ללמדך שכל המשפיל את עצמו, הקדוש ברוך הוא מגביאו, וכל המגביא עצמו, הקדוש ברוך הוא משפילו, וכו'. נו, מה אנחנו נעסק עם הבחירות? אלה, כל אחד רוצה את כבודו, כל אחד רוצה את המשרה שלו, כל אחד רוצה את חבר כנסת, כל אחד רוצה להיות שר, מה ועוד. למה אחד צריך להתערב? כתוב שכל המינויים זה משמיים. הגמרא אומרת, אפילו ראש גרגותה משמי המוקמלה. אפילו הפקיד הזה שאחראי על, על, על השעוני המים, על הביוב. אפילו כל שכן ראש העיר שמו אותו משמיה. כן? פסוק אומר, פלגי מלך, פלגי מים, לב מלך ביד השם, כל אשר יחפוץ יתנו. אז אם זה משמיים, לא חבל שאני אלך להצביע, במיוחד עם אדם, גר בעיר אחת, וצריך להצביע בעיר אחרת. אני אגיד, מה זה, זה בזבוז זמן, זה ביטול תורה, מה אני אעשה? אז קודם כל שתדעו לכם, יש היום פטנט. אם אתה גר בעיר אחת, צריך ללכת להצביע בעיר אחרת, יש במדינה, נדמה לי, למעלה מ-2,000 קלפיות של מי שקשה לו ללכת. קשה לו, לא צריך להסביר למה קשה לו. כל קושי קשה לך, אתה בא, אתה אומר, קשה לי ללכת, קשה לי, מה, אני אסע עד צפת, אסע עד אילת, לא בזבוז, מה, 2,200 קלפיות יש כאלה, אתה בא, אתה יכול להצביע במעטפות כפולות, אחר כך אתה חוסך לך את הנסיעה. אבל בכל מקרה, זה דבר חשוב, כן?
אז יכול להגיד אדם, ממנה הכל בידי שמיים, למה להתאמץ? לא, כי יש מצווה לאדם להתאמץ, למרות שהכל צפוי. עדיין אחריות עליך, כמו שמשה רבנו, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה עומד בסנה, עוד מעט תבוא לפה עם כל עם ישראל, בהוציאך את עם מצרים, תעבדו את האלוקים על ההר הזה, פה אני אתן לכם תורה. כן? אז יכול להגיד משה רבנו, הבטחת לי הקדוש ברוך הוא, לא חבל הזמן, ניכנס לבית של פרעה, לא כך צנוע שם, בבית פרעה אין צניעות, אין יראת שמיים, יש אנשים רשעים, צריך להסתכל לפני אדם רשע, מה אני צריך? יישב הבית, לימד בבית מדרש, הבטחת, יהיה. אבל משה רבנו לא ככה עושה, הולך לפרעה, מדבר איתו פעם, פעמיים, שלוש, 10 פעמים, וצועק עליו, וכועס עליו, ויצא עם פרעה בחור יף, נכון? ולוחץ, ומתאמץ, וצועק על השם, ובשביל מה? נכון שהקדוש ברוך הוא הבטיח, זה לא פותר אותך לעשות כל מה שביכולתך כדי שדבר השם יקוים. הקדוש ברוך הוא הבטיח גאולה, נו אז מה תשב בשקט? לא תעסוק בעלייה? הקדוש ברוך הוא הבטיח בניין ירושלים, לא תעסוק בניין ירושלים? ודאי שתעסוק. הקדוש ברוך הוא הבטיח שהוא מגיע, ודאי, כל הדברים שהקדוש ברוך הוא הבטיח אתה שותף לך, שותף בהם. ולכן אומר מרדכי לאסתר, רווח והצלה יעמוד יהודי במקום אחר, ואת תתאמצי ותיכנסי לבית אחשוורוש. אם יבוא ממקום אחר, למה אני צריכה להסתכן? למה אני צריכה להיכנס למקום של טומאה וגוי וערל, ולמה אני צריכה להיכנס שם בכלל? למה? כי חובת ההשתדלות היא עלינו. ואף על פי שאנחנו יודעים שלאו דווקא שהמנהיגים הם לא אחי, עדיין יש כלל, קרא לכם מה כתוב, שלא יאמר אדם לחברו, פלוני כמשה ואהרון, ביבי זה כמו משה ואהרון, לא, נכון? לא רוצה להזכיר פה מפלגות אחרות, שתגידו שאני מתעסק בפוליטיקה. פלוני כילדד ומדד, פלוני זה כילדה ואביהו, לכן לא נתפרשו שמותיהם של 70 זקנים. אני כתוב לכהן אשר יהיה בימים ההם, כן? ללמדך, לומר לך ירובל בדורו כמשה בדורו, ירובל גדעון, כן? בדן בדורו כאהרון בדורו, שמשון. יפתח בדורו כשמואל בדורו. ללמדך שאפילו קל שבקלים, ונתמנה פרנס על הציבור, הרי הוא כאביר שבאביר. כל אחד ממי שנתמנה פרנס על הציבור, אפילו קל שבקלים, כמו יפתח שטעה בדבר הלכה, אם הוא נתמנה פרנס על הציבור, הרי הוא כאביר שבאבירים. יש לו מעלה גדולה. למה? בזכות הציבור, הציבור שבחר בו, הציבור בחר בשמשון, אביר שבאבירים, בחר ביפתח, אביר שבאבירים, בחר בגדעון, אביר שבאבירים, תשועת השם באה על ידו, אביר שבאבירים, אפילו קל שבקלים, קל שבקלים, אתה אומר, הוא יהיה המנהיג שלי, חסר לו ככה, חסר לו ככה, או לא בדיוק ככה, יש לו, אתה יכול למצוא בחסרונות, אל תאמר דבר כזה. קל שמקלים, שנתפנה הפנס לציבור, הרי הוא כאביר שבאבירה. גמרא, ראש השנה, קפה. ולכן, יש, מופיע בהלכה בכמה וכמה מקומות, כמה החשיבות של המנהיגים. שוב, יש מנהיגים ברמות שונות. יש מנהיגי קהילות, יש מנהיגי עיר, יש מנהיגי ארץ, מדינה וכו'. וכך כותב המורדכי בשם רבנותם, דטובי העיר בעירם למה שעובררו כמו גדולי הדור בכל מקום, כמשה בדורו, כאהרון בדורו, כשמואל בדורו, כן? וטובי העיר לאו דווקא יותר חכמים או יותר זקנים או יותר עשירים, אלא היותר משתדלים בצורכי ציבור, שכל צורכי הקהל נעשו על ידם
והנה כל הקהל תלויים בהם לכל צורכיהם, מענייני סידור צדקות והקדשות וכיוצא בהם, ונקראים בעבור זה ראשי הקהל, מאחר שכל צורכיהם נעשים על פיהם. אתם שמים לב שכל המקורות שאני מביא לכם, זה גמרא פה, זה מדרש פה, זה פוסקים פה, זה הכל, זה אמר המלשך, זה הכל מקורות מחזל להבין כמה גדול ערך המנהיגות. המנהיגות זה לא דבר של מה בכך. אתה לא עושה אותו בשביל שפלוני יקבל רכב. זה חיי כלל ישראל תלויים בזה. שתבינו, אם אנחנו לא נהיה פה מדינה חזקה, אם אנחנו נעשה שטויות, נקבל החלטות לא נכונות, האיראנים מחכים לנו בסיבור. שום דבר לא יעצור אותם. שום דבר, לא גינוי באום, ולא האיחוד האירופי, ואפילו לא טראמפ. אף אחד לא יעצור אותם. הם לא, והם רוצים להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מנער ועד זקן טף אנשים ביום אחד. דאש, גם אותו דבר. החמאס, אותו דבר. חיזבאללה, אותו דבר. אם לא היה מנהיג נחוש שיעמוד מולם, הם, כמו שהם שוחטים את האחים שלהם, חשב שלום רוצים גם לעשות לנו. השם לא ייתן אותנו בידם. זה פשוט. זה פשוט לגמרי. זה מה שהם רוצים לעשות. יש בכלל ספק מה הם רוצים לעשות? ואם אנחנו לא עומדים מולם בכל התוקף ובכל העוצמה, חיים שכלל ישראל תלויים בהם. לא רק שם. ביהודה ושומרון, בירושלים, בתל אביב, בחיפה, באפולה, ברמת גן, בנתניה, בכל מקום. אם אתה לא תהיה ידנו תקיפה עליהם, הם ירימו ראש. אנחנו יודעים מה יודעים לעשות. צריכים, זה שאדם יכול למנוע סכנה ולא מונע, זה מונח על ראשו. כל מי שבידו למחות, לתקן, לעשות משהו ולא עשה, נתפס. אם אתה מסוגל בקול שלך לדאוג שיהיה מנהיג שיותר דואג בכלל ישראל, יותר דואג למדינה יותר יהודית, יותר דואג לבית חינוך יותר טוב, יותר דואג לכבישים יותר טובים, לצבא יותר טוב, אתה יכול להשפיע, ואתה לא עושה, בשמה מגיעו לך, היית יכול, היה חסר כל אחד, אתה השם. ואדם תמיד צריך להסתכל בכל בחירות, כאילו יש בקלפי, הקול שלך הוא ממנה את החבר הכנסת הזה, והחבר הכנסת הזה הוא בדיוק ה-61. כך כתוב, הלכות תשובה, ברמב"ם. אדם צריך תמיד לחשוב לראות, כשאתה הולך להצביע בקלפי, תחשוב, הכרטיס שלי הוא זה שמכריע אם יהיה פלוני או אלמוני. הטוב או היותר טוב. והאחד הזה שאני הולך להציע שהוא יהיה, הוא זה שיכריע אם תקום ממשלה שתגן על עם ישראל או שתוותר לאומות העולם. שתציל חיים או לא תציל חיים. שתלויה ביהודים או תלויה בלא יודע מי. ככה. כל, אל תגיד, הוא דיבר על היפה, הוא הבטיח לי הבטחות, הוא שר יפה ברדיו, זה לא ככה מחליטים. לדעת, יש לך אחריות גדולה ביד שלך. האחריות היא לא רק לקום ולהצביע, אלא גם להצביע ובשמחה. אני תגיד, אני סותם את האף ואני מצביע. לא. אני שולח את השליחים שלי, יש שליח לדבר המצווה, אין שליח לדבר עבירה. שולח אותם לעשות מצוות. שולח אותם למנות שופטים כמו שצריך. שולח אותם לעשות מערכת חינוך כמו שצריך. שולח אותם לבנות את הארץ כמו שצריך. שולח אותם שיעשו דברים טובים. לא שיעשו דברים רעים, שיתנו נשק למחבלים. זה דברים חשובים. ובסוף זה תלוי בך.
אתה פלוני הבודד, זה שמצביע בקלפי מאחרי הפרגוד, שם את הפתק, צריך לחשוב תמיד. הפתק שלי זה הפתק המכריע. ככה אתה מצביע. אז לא לקחת סיכונים ולא לעשות שטויות, אלא לעשות דברים מאוד אחראיים, דברים האלה מאוד חשובים. כן? עוד כותב בבית יוסף, בשם הרשב"א. שימו לב לביטוי שכותב בבית יוסף בשם הרשב"א. תקנות הקהל של כל ציבור וציבור במקומם, שוב, לא שופט, לא בית דין גדול שבירושלים. כל ציבור וציבור במקומם. כגאונים לכל ישראל, שתקנו כמה תקנות וקיימות לכל ישראל. עד כדי כך. אתה אומר, מה עד כדי כך? כן. זה מדובר על קהילה שהייתה בצרפת, או בספרד, או במרוקו, או בכל מיני מקומות אחרים. ההנהגה של הקהילות באותם מקומות כגאונים לכל ישראל. עד כדי כך. כל שכן וכל שכן שזה בארץ ישראל, וכל שכן שזה לא רק קהילה אחת, אלא זה כל הקהילות, שזה חצי מעם ישראל, כמה הדבר הזה הוא חשוב, אבל חשוב מאוד, שכמו שאמרנו קודם, שאותם מנהיגים, השיקולים שלהם, יהיו שיקולים נקיים. לא מעטפות, לא אינטרסים, לא שוחד. השוחד יעבר עיני חכמים נאמר לא רק לגבי שופטים שיושבים על מדין, אלא כל מנהיג ומנהיג במקומו. אז הוא יכול לקבל החלטות שהן פופוליסטיות, כדי שיבחרו בך. זה גם סוג של שוחד. אתה צריך לקבל את החלטות שהן טובת עם ישראל. לא שום דבר אחר. ואם יש לך שני שופטים, אתה אומר זה או זה, אבל אף אחד מהם לא מושלם. מה תעשה? מה תעשה? הנה, תסתכל מה, מה שעשו עם ישראל. לקחו את יפתח. למרות שיפתח היה עם רקים ופוחזים, ועשה שטויות, עם שבט אפרים, שחט אותם על מעברות הירדן. אסון גדול. ואת הבת שלו עשה מה שעשה. נכון? טעות גדולה. אף על פי כן לקחו אותו, למה לקחו אותו? כי עדיף השטויות שלו מאשר שניפול בידי ההמונים. כי ההמונים הם ארורים שבארורים. הם הרי זה שדורשים לנקור כל עין ימין מבן אדם, מכל יהודי. זה מה שהם רוצים, זה ההסכם שלום שלהם. זה הרשעות, זה האכזריות, אנחנו מכירים אותה, זה לא השתנה הרבה. לא השתנה הרבה. תסתכלו מקור, מה הם עושים עם האחים שלהם. באיזה אכזריות מתנהגים לאחים שלהם. כלפינו הם לא התנהגו ברחמנות. אומרים זקני ישראל, עדיף יפתח עם הטעויות שלו מאשר נחש מלך בני עמון. או מלך בני עמון אחר. וקל שבקלים שנתמנה לציבור כמו יפתח, כשמואל בדורו. כי הוא מציל את עם ישראל מידי העמונים. גדעון, שהמשפחה שלו הייתה עובדת לבעל, והוא אחר כך הולך ומחריץ את הבעל, ירובעל קראו לו, נלחם בבעל, נכון? הוא לא היה גאון ישראל, אבל איך אומר לו הפסוק? לך בכוחך הזה והושעת את ישראל. אני זוכר את הרב עליו שלום היה אומר, מה זה כוחך הזה? איזה כוחך הזה? זה שהוא מסנגר על כלל ישראל. כתוב שבליל הסדר, היו עושים את הליל הסדר באסתר, ואבא שלו מספר לו, אתה יודע, אצלנו במצרים, 10 מכות, דם צפרדי הכינים, קריאת ים סוף, זה. אומר לו, רגע, איפה אלוקים היום? למה היום הוא לא עושה לנו ניסים? למה רק ביציאת מצרים הוא עושה ניסים? ואבא שלו יגיד לו, תשמע, אנחנו לא ראויים, אנחנו לא במדרגה, אנחנו לא כמו ממתת שערי תאומה, אנחנו... אבל הוא אומר, רגע, אנחנו מה, אנחנו פחותים מהם? הבטיח לנו, הוא קראת ברית לאבות. על, הד... על, ה... על, ה... על הוויכוח הזה, על הטענות האלה, על האכפתיות הזאת,
נאמר, לך בכוחך הזה ופוט את ישראל. אכפת לך מעם ישראל? כואב לך עם ישראל? בוער לך עם ישראל? ירובל בדורו כמשה בדורו. אתה אומר למה אנחנו לא כמו משה? תהיה אתה כמו משה. למה אנחנו לא כמו עם ישראל ביציאת מצרים? ירובל כמו משה. זה שאכפת לך, זה שאתה צועק. לא אתה... יכול לבוא איזה אחד צד, יגיד, תשמע, מה אתה מקשה קושיות על הקדוש ברוך הוא? מי ראשה לך מקשה קושיות על הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא יודע מה שהוא עושה, שב בשקט, קבל את הדין בהכנעה. לא. לא זה מה שמבקשים ממך. מבקשים ממך לצעוק, אנחנו רוצים משיח. אמן. אנחנו רוצים גאולה, לא רוצים תירוצים. זה מה שהוא עשה. תצעק. גם לך יגידו, לך בכוחך הזה, ופוט את ישראל. זה מנהיג. ככה נבחר מנהיג. זה שעוסק בצורכי כלל ישראל, זה שאכפת לו מעם ישראל, זה שכואב לו עם ישראל. זה נחשב מנהיג. לא זה שמשלים עם מציאות ואומר, טוב, נו. בדבר הזה, יש, מאוד חשוב, יש שאלה. כן? שאלו פעם, מה יותר חשוב? מנהיג שנלחם למען עם ישראל, כמו יפתח, או מנהיג שלא יכול להילחם בשבילהם, אבל הוא יותר תמיד חכם מיפתח. מי ראוי? אז הזכרנו את זה בעבר, שמגיע יתרו למשה, ואומר לו, תמנה אנשי חיל, יראי אלוקים, אנשי אמת, שונא בצע, ושמת עליהם שרים על העם, שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים ושרי עשרות, נכון? כתוב שמשה רבנו ממנה אנשי חיל. שואל הספורנו, איפה יראי אלוקים, אנשי אמת, שונא בצע, איפה אלה? אז זו הייתה העצה של יתרו, נכון? שתביא את כל הסט. מה הבאת רק אנשי חיל? אומר הספורנו, משה רבנו חיפש אנשים שיש בהם את כל התכונות, ולא מצא. לא מצא. למה לא מצא? כי בדרך כלל, מי שאיש חיל, אומר, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. מי שהוא מוצלח, מייחס את ההצלחה לעצמו. אני ניצחתי, אני ישרתי, אני החכמתי, אני למדתי. כוחי ועוצם ידי עשה את החיל הזה. הוא שוכח, כי השם הוא נתן לו כוח לעשות חיל. ולכן משה רבנו לא מוצא אנשי חיל שהם גם יראי אלוקים. כי מישהו איש חיל מייחס את זה לעצמו. לוקח זמן עד שעם ישראל לומד להיות גם איש חיל וגם יראי אלוקים. אבל באותו דור הוא לא מוצא. ואז הוא חכב להחלטה, מה אני אקח? יראה אלוקים שאינם אנשי חיל, או אנשי חיל שאינם יראה אלוקים. מה עדיף? אומר, אם אני אקח יראה אלוקים שאינם אנשי חיל, הם לא יודעים לנהל, לא יודעים להוביל עם. לא יודעים להוביל את העם. איך יובילו אותו ממצרים לארץ ישראל? יגיעו בטעות לסודן. יגיעו לעם, למקומות אחרים. לא יכלו להוביל אותם בדרך, במסלול. מקבל משה החלטה קשה. מקבל משה החלטה לקחת אנשי חיל מכל ישראל, למרות שהם לא יראי אלוקים. התוצאה היא כואבת מאוד. אם אלה המנהיגים, פלא שבא לך הכורח. אם אלה המנהיגים, פלא שעושים עגל. אם אלה המנהיגים, פלא שיש לך את חטא מרגלים. פלא שיש מתעוננים. לא פלא. אבל אומר משה רבנו, עדיף לי ככה, ייקח 40 שנה, נגיע לארץ ישראל, מאשר ניקח אנשים שהם לא אנשי חיל, לא ידעו להוביל את העם. להוביל 60 ריבוא זה לא פשוט. לארגן אותם, לכנס אותם, להוביל אותם, להצעיד אותם, לטפל בהם. זה לא פשוט. זה עבודה רצינית. אם יש לך אנשים שלא יודעים איך עושים את המלאכה, אז מה בכך שהם יראי אלוקים? יראי אלוקים, אבל המלאכה לא תתבצע. לא נגיע בסוף לארץ ישראל, גם לא אחרי 400 שנה. עדיף לנו, יראה, הוא אומר, עדיף אנשי חיל ולא יראה אלוקים,
מאשר יראה אלוקים ואינם אנשי חיל. זה נשמע מאוד קשה, אבל זה גם בדורנו ככה. בדורנו אתה אומר, עדיף שינהיג את העם מי שיודע לנצח את החמאס, מי שיודע לנצח את החיזבאללה, למרות שהוא לא יראה אלוקים. עדיף את מי שמנצח את, את איראן, ומי ששם את האויבים שלנו במקום הראוי להם, זה עדיף. למרות שאתה אומר, הוא לא בדיוק הקוסטי שלי. אז הוא, או כל מי שתומך בו, זה הערך מאשר אדם שהוא מתמרח. ראינו מה קרה כשמנהיג עושה שטות, כמה דם נשפך בגלל זה. מנהיג נכשל, נכנס לרגע של חולשה, חותם על הסכם לא בסדר, ראינו מה קרה. ראינו איזה תקלה קורית בזה. כמה חליל אנשים משלמים על זה בחייהם, כמה בתים נהרסים. אם יש בידך למנוע את זה ולא מנעת, אחרי 120 בשני אגיד לך, אדוני, היית יכול למנוע, למה לא מנעת? למה התעצלת? למה לא הלכת להצביע? היית יכול למנוע, איך לא מנעת? אדם חייב לקום ולהצביע. בשמחה, היו כאלה שאמרו שהיו מצביעים לפני התפילה, אז אנחנו לא נוהגים בך. אבל מצווה הבאה להתחלת החמיצנה. תקום בבוקר, מוקדם, תצביע, תתקשר לחברים שלך, נו, אל תדחה את זה לאחרי הצהריים, אל תדחה את זה לערב, אל תדחה. אל תחמיצנה, מיד. מיד שיש לך זמן, תלך להצביע, ותעורר אותו, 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 אותו. כל אחד תחשוב, הוא יכריע. ככה תחשוב, כל אחד תחשוב, הוא יכריע. כמו שאומר הרמב״ם. תראה את כל העולם כולו, חצי זכאי, חצי חייב, וגם אתה, חצי חייב, חצי זכאי, והמעשה שאתה עושה עכשיו, הוא מכריע אותך ואת כל העולם כולו. איך תחשוב? רמב״ם, הלכות תשובה. אני אומר את הדברים האלה כדי שנבין כמה חשובות הבחירות, וזה בכלל בלי להתייחס לשאלה למי להצביע, לא להצביע. עצם זה שאתה מצביע. למי להצביע? אני אגיד לכם. חמש שנים אתם לומדים ממי להצביע. אם לא הבנתם עד היום, מה יעזור שנגיד לכם? קחו את כל השיעורים כולם, מהם תזהו מה צריך להצביע. אבל להצביע. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא בוחר בעמו ישראל באהבה, יבחר בנו בחירות טובות, אמן ואמן. השיעור מוקדש לעילוי נשמת נחמיה בן שמחה, רוח השם תחנה בגן עדן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו אמן. שאני אברך אותך בהצלחה רבה. נשמע אותך, שיהיה בריא. רב, אני מתלבט בין עוצמה.